הצעד הראשון הוא להיכנס לאתר הרשמי של חברת אדובי. עכשיו נלחץ על כפתור ה-Sign In ונצטרך ליצור משתמש וסיסמה חדשים באתר. אם כבר יש לכם משתמש וסיסמה קיימים, פשוט הזינו את הפרטים וכנסו למשתמש שלכם. אם אין לכם משתמש עדיין, יש ללחוץ על Create a New Account. בחרו את כתובת המייל שתרצו לעבוד דרכה ולחצו Continue. לאחר מכן, הזינו סיסמה שתשמש אתכם בכניסה לאתר. שימו לב, לא הסיסמה של האימייל שלכם הפרטי, סיסמה חדשה לאדובי. לחצו Continue. שימו לב שלפעמים אתרים דורשים שסיסמאות יכילו מינימום תווים או לפחות ספרה אחת או כל מיני דברים בסגנון הזה. במידה והסיסמה שבחרתם לא עונה בדרישות, תוכלו לראות בפירוט למטה מה חסר לכם כדי להצליח. עכשיו נמלא את כל הפרטים שלנו, שם פרטי, שם משפחה, תאריך לידה, ונלחץ Continue. אפשר לפסוח על הקופסה הקטנה שמבקשת מאיתנו הרשאה למשלוח מייל פרסום. מזל טוב, יצרנו משתמש חדש באתר אדובי. אנחנו צריכים רק לאמת את המשתמש במייל שאיתו נכנסנו כמשתמשים. בחשבון המייל שלנו יופיע תוך כמה דקות מייל אימות של החשבון. פיתחו את המייל ולחצו על Verify Your Account. מכאן נועבר בחזרה לאתר אדובי. מעכשיו, כל פעם שניכנס לאתר, נוכל פשוט להזין את שם המשתמש והסיסמה שלנו, ללא צורך ליצור משתמש חדש. אפשר בכל שלב להתנתק מהמשתמש, ולעשות כניסה מחדש כשאנחנו רוצים. כל עוד אנחנו מחוברים דרך המשתמש שלנו, תמיד נוכל למצוא מימין למעלה את החשבון שלנו, ודרכו לראות את הפרטים שרלוונטיים לנו, כמו התוכנות שרכשנו, התשלומים שביצענו, הסיסמאות, הפרופיל ועוד. תחת Plans and Payments נוכל לראות את התוכניות שלנו באדובי. Plan היא תוכנית, ותוכניות הן בעצם הרכישות שביצענו. מכיוון שעדיין לא רכשנו שום תוכנית, האזור ריק. במקום תוכנית, נוכל לראות קישור שיוביל אותנו לעמוד התוכניות, שבו נוכל לרכוש אחת. לעמוד התוכניות הזה אפשר להגיע כמעט מכל מקום ובקלות. אחרי הכל, זהו אינטרס של אדובי שנוכל למצוא את התוכניות ולרכוש אותן. כאן חשוב לציין שהאתר עלול להיראות טיפה שונה בין משתמש למשתמש, בגלל משתנים כמו מיקום בעולם, סוג דפדפן שמשתמשים בו, מערכת הפעלה וכו'. אין צורך להתרגש אם הדברים נראים טיפה אחרת אצלכם על המחשב. בסופו של דבר, אנחנו מחפשים את אותו הכפתור והוא קל ונגיש בכל וריאציה של העמוד הזה. נוכל בכל מקרה תמיד להתחיל מהעמוד הראשי. מצד שמאל למעלה, תחת הכותרת Creativity and Design, יופיע כפתור כחול שעליו כתוב View Plans and Pricing. נקליק עליו ונגיע לעמוד התוכנית. אדובי מציעה לנו מספר מסלולים לתוכניות, שלכל אחד יש תמחור מעט שונה. מסלול עסקים למשל, יקר יותר ממסלול סטודנטים, ומגוון האפשרויות בתוכו משתנה ממקרה למקרה. חשוב לציין שיש מסלולים שאם נבחר בהם, כמו למשל מסלול הסטודנטים, נצטרך גם לספק הוכחה בכתב לסטטוס שלנו כסטודנטים. לכן, נצא מנקודת הנחה שאנחנו נמצאים במסלול הכי בסיסי בקורס הזה, מסלול פרטי הקרוי Individuals, ונראה מה התוכניות שאנחנו יכולים לבחור. כל אחת מהמשבצות כאן היא תוכנה של אדובי שאפשר לרכוש. בקורס הזה, אתם לא באמת נדרשים לתוכנה נוספת חוץ באפטר אפקטס, ולכן, אם ישתלם לכם לרכוש מסלול של אפטר אפקטס בלבד, אתם מוזמנים לעשות את זה. מצד שני, אם המטרה שלכם היא באמת לעבוד עם אפטר אפקטס בצורה מקצועית יותר ומקיפה יותר, מאוד מומלץ ללכת על תוכנית Creative Cloud All Apps. בתוכנית הזאת, התשלום הוא אמנם יותר גבוה, אך התגמול משתלם ביותר. התוכנית כוללת בתוכה את כל תוכנות אדובי, פרט לכמה מיוחדות. לאחר שבחרנו את המסלול הרצוי, אפשר ללחוץ על Buy Now, שיקח אותנו לחלון תוכנית התשלום. שם נוכל לבחור את אופן התשלום ומועדי התשלום, חודשי, שנתי שמשולם כל חודש, או שנתי שמשולם מראש. עוד לחיצה על Buy Now, ועכשיו נגיע לעמוד הרכישה. נמלא את כל פרטי התשלום, ונוכל להתחיל ליצור עולמות בתוכנות אדובי. לי כבר יש משתמש, חשבון, תוכנית ומסלול על המחשב. אז לצורך ההדגמה, אני אחזור לעמוד הראשי, ובמקום לרכוש את המסלול, אני אלחץ על Free Trial. זהו שבוע ניסיון שבו התוכנות נגישות לנו בחינם. אך בסופו של השבוע הזה, אנחנו מתחילים לשלם עליהן כרגיל. מי שמכם אולי רוצה לנסות את התוכנית ללא התחייבות, יכול ללכת על Free Trial, ואם הוא יחליט לא להמשיך עם התשלומים, פשוט יוכל לבטל את המנוי בסוף תקופת החינם שלו. את כל זה אפשר לעשות באזור האישי בקלות. לחיצה על Free Trial תביא אותנו לחלון תוכנית התשלום. שם מצהיר שאני אדם פרטי, משם ממשיך לבחירת אופן התשלום, החלון הבא יהיה מבצע שעליו אסרב בנימוס, ומכאן לפרטי האשראי. שימו לב,
מצד ימין מפורטת התוכנית והמחיר שלה. למרות שהמחיר קיים, אנחנו כרגע קונים אותו בחינם. אך פרטי התשלום שלנו נשמרים במערכת ליום השמיני, שבו בעצם מתחיל להיגבות מאיתנו תשלום במידה ולא ביטלנו את המנוי. לאחר שנמלא את הפרטים ונשלם, התוכנית שלנו מתחילה. נלחץ על כפתור ה-Get Started ונעבור לעמוד האפליקציות. אם אתם רואים רק 4, שנו את הפילטר כדי לראות תוכנות מקטגוריות שונות. נוכל להגיע לעמוד הזה בכל פעם שנרצה, גם דרך העמוד הראשי. כל התוכנות שבתוכנית שלנו זמינות לנו עכשיו. כדי להשיג אותן, נוכל ללחוץ על Access your apps and services, ואז ללחוץ על Install לכל אחת מהתוכנות שרק נרצה. אם כבר הלכתם על מסלול ה-Creative Cloud, אז אני ממליץ בחום להוריד את האפליקציה של אדובי, שדרכה קל ונוח יותר להוריד, להתקן ולגשת לאפליקציות של המסלול שלנו. לחיצה על Download תוריד את קובץ ההתקנה למחשב שלנו, ואז אפשר ללחוץ על הקובץ לחיצה כפולה ולהתקין אותו על המחשב. בסוף תהליך ההתקנה יופיע לנו אייקון של אדובי על שולחן העבודה. אם ההתקנה הסתיימה ולא הופיע אייקון, אפשר ללחוץ על התחל ולכתוב Adobe Creative Cloud בחיפוש. קליק ימני על האייקון שמופיע, ואז Open File Location. עכשיו תיפתח תיקייה שבתוכה קיים האייקון, ונוכל ללחוץ עליו בקליק ימני, ולהנחות אותו לעבור לשולחן העבודה. בואו ונפתח את האפליקציה. אצלי על המחשב יש הגדרות Dark Theme, שגורמות להכל להיות כהה. סביר להניח שלחלקכם על המחשב התוכנה תהיה עם רקע לבן. זהו רק עניין של תצוגה, ולא משפיע על ההתנהגות של התוכנה בכלל. מצד שמאל תוכלו למצוא את הקטגוריות שתחתן נמצאות התוכנות שלרשותכם. אצלי מותקנות כבר הרבה תוכנות, ולכן במרכז האפליקציה תחת הכותרת Installed או מותקן, אני יכול לראות את כל מה שמותקן לי על המחשב. אם לכן אין עוד אף תוכנה, האזור הזה יהיה ריק. נגלול טיפה למטה עד שנראה את הכותרת Available in your plan, מה שאומר שהאפליקציות הבאות שייכות לתוכנית שרכשתם, ואפשר להתקין כל אחת על ידי לחיצה פשוטה על הכפתור Install. מכיוון שאצלי תוכנת After Effects כבר מותקנת, אני אתקין תוכנה שעוד אין לי, למשל InDesign. ברגע שההתקנה הסתיימה, InDesign מוכנה. האייקון שלה יופיע על שולחן העבודה בדיוק כמו זה של Adobe Creative Cloud. אם מסיבה כלשהי הוא לא מופיע, אפשר למצוא אותה באותה השיטה בדיוק כמו מקודם, ולהוביל אותו לשולחן העבודה. דרך האפליקציה של אדובי, נוכל גם למחוק את התוכנות שאותן אנחנו לא רוצים, ולהתקן תוכנות שקיימות אצלנו מפעם לפעם. במקרה ואנחנו רוצים לבטל את התוכנית שלנו באדובי, פשוט הולכים לאזור האישי באתר, ותחת הפלנס שלנו לוחצים על Manage Plan. מכאן צריך רק ללחוץ על Cancel Your Plan, והדרך החוצה די ברורה ומהירה. זהו, אנחנו מוכנים. עכשיו בזמנכם החופשי, תורידו את תוכנת After Effects העדכנית ביותר, ונוכל להתחיל לעבוד.